אנחנו רוצים לפנות כבר עכשיו לתת אלוף במילואים דוקטור מאיר אלרן, לשעבר סגן ראש אמ"ן, חוקר בכיר במכון למחקרי ביטחון ה-INSS. שלום לך, תודה שאתה איתנו. שלום דנה, תודה שהזמנת אותי, וגם שלום לצופים שלכם. כן, אז עובר לנו בוקר קשה, אנחנו רואים את הזירה הזו של יהודה ושומרון עם פצוע אנוש. ספר לי קצת איך אתה רואה את הזירה הזו ואת ההשתלבות שלה בתוך המציאות הבלתי אפשרית שלנו כרגע, גם בדרום וגם בצפון. אני חושב שהשאלה שלך היא השאלה באמת הנכונה, באיזה מידה מה שקורה עכשיו ביהודה ושומרון, ואכן קורים שם דברים שהם חמורים, באיזה מידה זה מענה לקריאה של חמאס לפלסטינים בגדה המערבית להשתלב במלחמה נגד ישראל. כן. אנחנו בהחלט, הסוגיה הזאת היא סוגיה חשובה מאין כמוה. ברור לחלוטין שזה לא רק שואב כוחות מהחזיתות היותר אקטיביות ויותר מיידיות שלנו בדרום ובצפון, אלא אין שום ספק שהליבה של הציבור הפלסטיני נמצאת בגדה המערבית, ולכן חשוב מאוד לעשות שני דברים במקביל, וחייבים לעשות אותם. האחד, אני חושב שמה שצהל עושה, ובזמן האחרון ביתר שאת, אבל לאורך כל ה-11 חודשים האחרונים, לנסות לכסח את הדשא הרעיל ולהוריד את רמת סיכון הטרור בגדה המערבית על ידי פעולות יזומות של הצבא, של מג"ב ושל כל כוחות הביטחון האחרים. אבל בעת ובעונה אחת אני חייב להוסיף עוד אלמנט אחד שלדעתי ברגעים הבודדים שאני שמעתי אתכם לקראת העלייה שלי לשידור, יש עוד גורם אחד שהוא גורם שמסכן את היציבות המעורערת ביהודה ושומרון, וזה החיכוך בין אזרחים ישראלים, אני לא רוצה להגיד שזה המתנחלים, אבל מתנחלים ביהודה ושומרון, שיוצרים חיכוך אלים בצורות שונות אבל בצורות רציפות, ועושים פרובוקציות. ועכשיו בזמן הזה זה דבר מאוד מאוד מסוכן. איזה סוג של פרובוקציות הם עושים לשיטתך? אני לא מדבר על שיטתי, אני מדבר על נתונים שמוכרים לכולם, זה הפגיעות והפרעות. לא, הנה, אני דווקא יושבת פה בחדשות ולא כל כך מכירה את הנתונים, אני אשמח אם תראית עינינו. אז תקשיבי, אז אולי תקשיבי ואולי אני אוסיף משהו לנתונים. כולי אוזן, חשובה לגמרי. יש הרבה מאוד פעילויות. יופי, תודה לך דנה על כך. יש הרבה מאוד פעילויות שעושים אותם קבוצות שונות של אלה שקוראים להם פורעים או כל מיני דברים אחרים, שמות אחרים, שהצבא כמובן צריך להתמודד איתם וצריך למנוע אותם. במידה מסוימת הוא עושה את זה, במידה מסוימת הוא לא עושה את זה. יש גם כמובן דברים אחרים, כל מה שקשור להר הבית, כל דבר שהוא תלוי בנו. זה הנקודה שאני רוצה להוסיף. כל דבר שהוא תלוי בנו, אנחנו צריכים להימנע ממנו ככל האפשר, במידה שהוא מסכן את היציבות. מה שמדהים אותי תמיד כשאני משוחחת באמת עם אנשים... תני לי רגע. לא, כי זה באמת, זה מרתיח, אני חייבת להגיד שזה מאוד מרתיח. מפריע לך, אני מבין שמה שאני אומר מפריע לך, דנה, כן? מאוד. אז אני חייבת באמת להקשות עליך קצת ולשאול אותך. בכל זאת, אנחנו מדברים על ציבור אולי הכי משרת כרגע במלחמה הזאת. אנשים שלא היו כמעט חצי שנה בבתים שלהם. אני לא דיברתי על הציבור המשרת. אין שום בעיה. אני לא אמרתי המתיישבים, אני הקפדתי להוריד את ה' הידיעה. ואני רוצה בוא אני מדייק אותך עוד פעם, ותודה לך על האפשרות הזאת. אני לא מדבר על התושבים, ביהודה ושומרון גרים כחצי מיליון יהודים. כן? אני מניח שרובם הגדול והמכריע, מן הסתם יותר מ-90% מהם, הרבה יותר מ-90% מהם, הם לא רק שהם אזרחים שלווים ושומרי חוק, אלא כמו שאמרת קודם, בניהם ובנותיהם משרתים בצה"ל ועושים עבודה חשובה מאוד וכל מה שקשור לזה. לא מדבר עליהם. אז על מי אנחנו מדברים? טוב שזה קיים וטוב שהם עושים את זה. אני מדבר על קבוצות פורעות, כן? מבחינה זו שגם השב"כ וגם צה"ל חוזר ומתריע בפניהם, ואני מוסיף לזה גם, אם כבר אנחנו מרחיבים את העירייה, שמע, כאשר דורסים אותם, מפגעים בהם, כאשר הם מרגישים שדמה מותר, אנחנו נמצאים במציאות לא פשוטה. אני חושב, אני לא מדבר על המציאות הלא פשוטה שלהם, אני מדבר על המעשים שלהם שמייצרים
מציאות מאוד מאוד לא פשוטה בציבור הפלסטיני. ולזה אני גם רוצה להוסיף עוד דבר אחד. כל הנושא של העלייה להר הבית, אז אני חייבת להגיד בעניין הזה, שגם במקומות שבהם אנחנו רואים את הפרעות, הם תמיד תוצר לוואי של חוסר תגובה מצד גורמי החוק. אני מציע לך להוריד את המילה תמיד. אני מציע לך להוריד את המילה תמיד. יש מקרים שזה תגובה, ויש הרבה מקרים שלא. אז לכן ביקשתי ממך לתת לי דוגמאות. אני רוצה דוגמאות. איזה דוגמאות? אני לא מכיר אפילו מקרה אחד כזה. בוא תיתן לי מקרה. אני רוצה מקרה של פרובוקציה, לכתחילה. אני לא רוצה, אני מבקש, אני אומר לך עוד פעם, כל עניין של דוגמאות, לא התחלתי עצמי לעניין הזה, אנחנו סיכמנו על שורה של דיונים. לצערי, כי פשוט באמת אין דוגמאות. אנחנו רואים רואי צאן שמותקפים, אנחנו לא רואים את המקרים האלה. אז אני אומר לך שיש דוגמאות, ותזמיני אותי בפעם הבאה, ואני אדבר איתך על הנושא הזה. אני אתכונן לזה כפי שלא התכוננתי הפעם, עם כל הכבוד. סיכמנו על שורה של נושאים, ולא על זה. אוקיי, אז בואו נעבור לנושאים שאכן סיכמנו עליהם. דרך אגב, אני מודה לך ששאלתי אותי את השאלה בכלל, בגלל שבאופן עקרוני היה היום אירוע מאוד חמור, ואין שום ספק שאת לגיטימי לחלוטין מבחינתך לשאול אותי את השאלה, אבל אם את רוצה שאני אכנס לדוגמאות ולאירועים, בסדר, לכן שנינו לא התעלמנו מזה. אוקיי, אז אנחנו נשמח לדבר על זה בהרחבה, ובאמת לתת לך אפשרות להתכונן, כי אני אישית לא כל כך מכירה אירועים בהם היו פרובוקציות מלכתחילה, אלא רק באמת תגובה. אז בבקשה, בוא נשכיל אותך ואת הצופים שלנו. נשמח. אז בוא נעבור לנושא הבא. בעיניי לגיטימי וראוי. בוא נדבר רגע על יחסי ישראל ארצות הברית. אנחנו בכל זאת אחרי אימות מאוד סוער הלילה בין טראמפ לקמלה, ואני אשמח לשמוע איך אתה חושב שהנושא הזה משפיע על ישראל. מה ישתנה לדעתך אחרי הבחירות בארצות הברית? בוא ניקח תסריט בו קמלה נבחרת או טראמפ. קודם כל, אחד משניהם כנראה ייבחר, זה די ברור. אימות, מה שנקרא בשפתנו בלילה האחרון, היה בהחלט נתן בוסט, לדעתי, די רציני לקמלה, למרות שכמובן עדיין אי אפשר לדעת, כי המרוץ הוא מאוד מאוד צמוד. עכשיו, אני רוצה להגיד דבר אחד שנראה בעיניי חשוב. יש כאן חיבור של שני גורמים חשובים מאוד. האחד זה מרכיב הזמן, כלומר, איפה אנחנו נמצאים על רצף האירועים אצלנו באזור שלנו, מול הלוח הזמנים האמריקאי. אז בעוד חודשיים בערך יש לנו את הבחירות, פחות מחודשיים את הבחירות לנשיאות. אחר כך יש עד 4 בינואר, תקופת המעבר של התקינות, והחל מ-4 בינואר הנשיא הבא או הנשיאה הבאה ייכנסו כמובן לתפקידם. אני רוצה להגיד דבר אחד חשוב מאוד לגבי הנושא של המפגש הזה בין ציר הזמן לבין מי שיבחר או תיבחר לנשיאות בארצות הברית. ביידן היה מקרה יוצא דופן בכל מה שקשור לנושא של תמיכתו בישראל. אני יודע שבצלנו בישראל יש כל מיני אנשים שמרימים גבה ושואלים שאלות, ויש כאלה שאומרים יש להם ספקות. לדעתי, ביידן היה ציוני תומך בישראל, וזה בא לידי ביטוי, וזה בא לידי ביטוי לא רק בשביעי באוקטובר ומאז, אלא גם בעצם הימים האלה, בכל מה שקשור לנושא של המטריה הגנתית המאוד מאוד המשמעותית שמספק לנו ביידן והממשל שלו. אני חושב העומק הזה של התמיכה בישראל, ספק אם הוא יתקיים, או הייתי אומר את זה בצורה יותר חיובית, חשוב מאוד יהיה לישראל לעבוד קשה מאוד על מנת שהתמיכה הזאת בישראל, כפי ראינו אותה ב-11 חודשים האחרונים, תימשך ואולי גם, איך אומרים, תתחזק בעת הצורך. כי אם אנחנו לא נבין את הרגישויות שישנן באמריקה, בציבור האמריקאי, בתקשורת האמריקאית וכמובן בפוליטיקה האמריקאית כלפי מה שקורה כאן במזרח התיכון, אז אנחנו יכולים לפספס דבר שהוא בעל משמעות אסטרטגית ראשונה במעלה לישראל. ואנחנו ראינו את הביטויים של התמיכה האמריקאית בישראל ב-11 חודשים האחרונים, ואני מציע לכולנו להבין שאולי אחת המשימות היותר חשובות שלנו, בוודאי במלחמה, אבל גם לאחרי המלחמה ובשורה ארוכה של נושאים אחרים, זה לשמר, לפתח ולקיים את היחסים המיוחדים עם ארצות הברית, מי שלא יהיה הנשיא, ואנחנו רואים, יש לנו כאן שני אנשים שיש לגביהם, שני מנהיגים שיש לגביהם מבחינתנו שלנו סימני שאלה לא פשוטים. ולכן זה אתגר ממדרגה ראשונה לישראל. מאיר, מילה שלך על התלות בחימושים עם ארצות הברית, ואיך אתה רואה את המערכת היחסים הזאת שלנו איתה? זה בהחלט אחד, אני אגיד לך מה, כן. עד כמה שאני יודע מעדויות אמריקאיות של יודעי דבר, הייתה בעיה מסוימת עם הנושא של חימושים מסוג מסוים מאוד, זה
חימושים שקשורים לשני טונות לגבי כל נושא של רפיח וכולי. הדבר הזה כנראה נפטר. בסופו של דבר ארצות הברית כמותית, איכותית ורציפותית עשתה עבודה נהדרת בעניין הזה. לא, השאלה אם אתה רואה באופן כללי את ישראל כמשהו שצריך באמת להשתחרר מהתלות הזו. אני לא חושב שאנחנו יכולים להשתחרר מהתלות הזאת ב-10, 15 או 20 שנים הבאות. גם אם מישהו במדינת ישראל שיגיע לשלטון ויחשוב שאפשר לוותר על הדבר הזה, זה ידרוש מאיתנו הרבה מאוד שנים של מאמץ ושל ממש סיבוב פרסה בכל מה שקשור לנושא של הביטחון הישראלי ושל הכלכלה הישראלית, כן? אנחנו כרגע לא בנויים לזה, אנחנו תלויים באופן ברור. אגב, לא רק בחימושים האמריקאים, בתמיכה האמריקאית, הנוכחות האמריקאית הצבאית האדירה במזרח הים התיכון ובאזור המפרץ הפרסי, זה דבר שלא נוכל להחליף אותו בשום דבר ישראלי, מתוצרת ישראל, כן? הנושא הבינלאומי, שום דבר אנחנו לא יכולים להחליף. אנחנו באום נמשיך להיות מצורעים, מודרים וחסרי מגן. אז את זה רק ארצות הברית יכולה לספק לנו. וכולי וכולי, ולא אמרתי מילה לגבי יהדות ארצות הברית שהיא חשובה לנו מאוד מאוד. זאת אומרת, כל המחשבה הזאת שאפשר לעשות איזשהו סוויץ' באיזשהו מקום, ובמקום התמיכה האמריקאית ארוכת השנים, אבל זו שבאה לידי ביטוי בצורה כל כך בולטת ב-11 חודשים האחרונים, אפשר כביכול להחליף אותה באיזה טריק כזה, אני חושב שזה מחשבה הזויה, מחשבה מתאה, מחשבה שלא תתקיים בסופו של דבר אף פעם, כן? לפחות אני אומר את זה, במידה ואנחנו לא נשנה את כל הדפוסים שלנו ונהפוך למה שאנחנו עינינו. אוקיי, תודה רבה לתת-אלוף במילואים, דוקטור מאיר אלרן לשעבר, סגן ראש אמ"ן, חוקר בכיר במכון למחקרי ביטחון ה-INSS. תודה רבה. אני מאוד מודה לך, דנה, שיהיה לכם יום טוב. תודה.